יש פה עכשיו חבלן, יש פה שאזרחים אחרי זה, אחרי שחבלן יגרו. אז תן לי ללכת לשם דבר על המשפחה. אז למה אתה נאמר? אתה זה היה, שעשים קרן בלי. היה רעש גדול. מה, פחדתם? בטח. רגע, זרקו את זה ממש לתוך הבית? כן, לתוך הבית. מה קרה לילד? כל הלילה היה בוכה. עכשיו רגע. אתם שמעתם רעש גדול? רעש גדול, יצאתי החוצה, התחלתי לחפש אחרי הבית, מסביב לבית, לא מצאתי אף אחד. התחילו לנבוח הכלבים, הלכתי אחרי הכלבים, לא ראיתי שום דבר, וחזרתי הביתה. למה רק עכשיו? כי לא ידעתי שהפיצוץ היה אצלי בבית. ידיתי אותו בבוקר, בשעה 8:30. למשטרה לקח כל כך הרבה זמן להגיע. כן, כן. מה זה? אני יודע. אמרת להם שזה רימון? כן, אמרתי הכל. אמרתי שזה רימון, ואמרתי שזרקו עליי רימון, ואני מבקש שתבוא לבדוק עד שהגיעו מחיפה. חושדים במישהו? עדיין לא. עדיין לא חושד באף אחד. גם המפקד התחנה שהיה לפניו, והוא הסביר שלמשפחת שמי אין לה סורעים ואין לו אף אחד ואין בעיות בכלל. אין אף אחד.